הפרויקט שלי, שנקרא עולים על המסלול, הוא בעצם רעיון שהסתובב לי הרבה זמן בראש. הגעתי לאיזושהי מסקנה שפערים הכספיים, הכלכליים, חברתיים, יוצרים פערים אדירים בין תלמידים. וילד שקיבל רוב שנות הלימודים שלו שיעורים פרטיים וקיבל תמיכה וקיבל תשומת לב, יכול להגיע למקומות הרבה יותר רחוקים מילד שלא זכה לאותם תנאים. ביום בהיר אחד עומר בא אליי, הציג את עצמו ואמר שהוא מדבר על פרויקט חונכות שילדי בית ספר עציון יקבלו מתלמידי תיכון הרצוג. מדובר כאן בקהילייה שמרביתה היא קהילייה קשת יום. וחשוב לתת להם הזדמנות שווה, כמו לאותם ילדים שמגיעים ממשפחות מבוססות. דרך בית הספר, חברים, תנועות נוער שפניתי אליהם, גייסתי כ-50 מתנדבים. עומר קידר פנה אליי, אני תלמיד בכיתה שלו. הוא הציע לי לחנוך תלמיד. שלחנוך תלמיד זה לבוא אליו הביתה, לעשות את השיעורים, לעזור לו. עומר פנה אליי לפני מספר שבועות, והוא ביקש ממני עזרה מקצועית בנושא של תמיכה בילדים מתקשים. ביקש ממני לעבוד עם הילדים, ללמד אותם איך לתמוך בהם מבחינה לימודית, נפשית. יש בכיתה ג' ובסך הכל הוא מבין, הוא גם חשבון, גם הוא יודע לקרוא. הילד הזה, לדעתי, הולך להרוויח ממך בגדול, מהסיבה הפשוטה. שהוא מהיום והלאה לומד שיש גבולות לדברים, וזה גם המקום שלך אולי להגיד את זה בכל רם לאותו ילד. יש שבכיתה A הוא די מתקשה במתמטיקה, ואני עוזר לו והוא מבין. זה גם היה לי בהתחלה קצת בעיות איך אתה ניגש ללמד ילד שיודע A, B ו-D. באתי אל התלמיד שאני חונך הביתה, וראיתי אותו מחכה לי ליד הדלת, למטה. אני חושב שבעצם זה שאתה נותן לו את התחושה הבסיסית הזאת של ביטחון, אתה גורם לו לרצות להצליח בכל מיני דברים. שתדע ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזר, לא צריך שתדע, ויהיה לך ילד. ברגע שפגשתי את אמיר, שהוא ילד מקסים, אבל לדעתי לא משקיעים בו מספיק, והוא יכול להגיע להרבה יותר, זה מאוד נגע בי. העובדה היא שבאים אליי כל הזמן ומבקשים, נו, מה עם החונך? מתי גם אני אקבל חונך? אדוני המנהל מתקשרת אליי אחת האימהות, מה קורה? למה אין לבן שלי חונך? חכה שתגדל. בעצם הקושי הכי גדול זה להתחיל לעשות. כולם יגיעו בזמן ואסור לנו לפספס את זה. והיו 4-5 חודשים של עבודה ללא הפסקה, עם הרבה מאוד קשיים בדרך, הרבה מאוד פעמים שנראה שהכל אבוד, אבל לא עוצרים ולא מפסיקים. תהיה אסטרונאוט ותעוף לחלל, אתה לא רצית להיות אפילו... אני חושבת שלעומר זה נתן סיפוק מאוד גדול, הפרויקט שהוא הקים. זה אפילו יותר מלעזור לילד אחד או שתיים, הוא עוזר להמון אנשים. עומר והחבר'ה שלו מביאים לפרויקט הזה את האהבה שבהם, את החמלה שבהם. מה שעומר והחברים שלו עושים זו ציונות נטו, בלי הרבה חוכמות. הדור של סבא שלי נלחם על הקמת המדינה, והדור של ההורים שלי נלחם על לשמור על המדינה הזאת. ולדעתי המשימה שלנו, הדור הצעיר היום, זה באמת לבנות את החברה בישראל וליצור חברה אחרת. כשתגדל ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזר, לא צריך שתגדל, ויהיה לך ילד, שיבוא וישאל מה יהיה כשגדל, אז תגיד לו עזוב.